אנחנו כולנו נזכור את ה-16 באוגוסט. למה נזכור אותו? כי זה יום שבו הכוחות התקרבו אחד לשני, השברים והדובים, המלחמה, על מה קורה מעבר לקו הצהוב שמיכה צייר יום קודם. מה יקרה אם אנחנו נשבור אותו כלפי מעלה, או בעצם נחלש כלפי מטה? נדבר על זה, כמובן נדבר על התופעה, על המניה שתפקדה הכי טוב מבין 1,500 המניות הגדולות ביותר ב-S&P 1,500. זה 3 אותיות זהות ועוד אות אחרת, 4 אותיות. עוד מעט נדבר על הקריות והסמיכות שמוכרים שם, ואולי אפילו המגבות. נדבר על הבילדרים, ההום בילדרים, הבנאים שלא עוברת עליהם תקופה טובה, לפחות לא בארצות הברית. נדבר על המטוס, כי בעצם, אם נחשוב על זה, סקטור התעופה זה אולי אחד הסקטורים שהכי לא התפתח בזמן האחרון. כבר 60 שנה לוקח 12 שעות להגיע מישראל לארצות הברית. אולי זה ייקח הרבה פחות. בקיצור, כל החדשות שלו, 16 לאוגוסט, ונדבר כמובן לקראת סוף הסרטון הזה, כמה מניות מעל ממוצע 50, כמה מניות מעל ממוצע 200, והאם זה מדליק לנו נורת אזהרה לקראת הימים הקרובים, לקראת השבועות הקרובים. מוכנים לזה? קדימה, מתחילים! אז מה המצב, חברים? תודה שחזרתם. כמובן, ברוכים הבאים לכל המצטרפים החדשים. אני מיכה מאמריקה, אני אביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בסרטון הזה הוא דעתי בלבד, הוא אינו המלצה לפעולה, אינו ייעוץ פיננסי. אני בסך הכל דמות בערוץ היוטיוב. כן, כן, ערוץ היוטיוב שלנו שמונה כבר 26,200, מעל 900 סרטונים, מעל 4.5 מיליון צפיות בזכותכם, בזכות הצפיות המרובות שלכם, בזכות השיתופים. אז תמשיכו, רק ככה נגדל ידע או נגדל בידע שלנו ולא נתפתה לכל מיני דברים מגוחכים עם אנשים שיושבים סקיות של לואי ויטון בגיל, לא יודע מה, 15 שהם שחרו בבורס, ענו בחיית, איזה שטויות. אז כן, כן, כל מי שחדש בעולם ההשקעות, יש פלייליסט, נקרא האקדמיה של מיכה סטוקס, זה המתנה שלי אליכם, שבו אפשר ללמוד הכל. אתם מוזמנים להיכנס, זה בחינם, שם אתם תוכלו באמת להבין מה קורה בשוק ההון, ולא, זה לא קזינו, ולא אי אפשר בגיל 15.5, לצערי הרב, בשני הטריידים הראשונים, יד אחרי הקורס המהולל, לעשות 7,000 שקל. ואם כן, זה בערך כמו לגרד כרטיס חישגד ולזכות. זה בערך אותם הסתברויות. אז לוחצים על כפתור הסאבסקרייב, מעבירים את הפעם על הכל, ומי שיודע על מה אני מדבר, יודע, מי שלא תעקבו אחרי בטוויטר, אתם תדעו ישר על מה אני מדבר. כמובן, אם אתם רוצים את הכל לקחת לצד הבא, ולצרף באמת, באמת, לקהילה נפלאה, שמדברת על הכל, ממניות קטנות ש... אפילו אני לא הייתי מתקרב אליהם, דרך מניות אחרות, דרך הדלק, דרך הגז הטבעי, השקעות לטווח ארוך, השקעות, מה שאתם לא רוצים, אתם מוזמנים. כי כאן באמת מנסים לעזור אחד לשני להצליח, ולא סתם לעלות דברים מגוחכים. בואו נתחיל. ככה הסתיים היום של ה-16 לאוגוסט. ה-S&P סיים בסוף ירוק, 0.2. הנאסדק סיים אדום, 0.23, הדאו ג'ונס 0.7, אתם מה שיכולים לראות פה, הראסל 0.04, הוויקס מתיישב לו מתחת ל-20, וזה יפה מאוד, הביטקוין, כמו שאתם רואים, כל יום מנסה את ה-24, לא מצליח, ברגע שהוא יעבור אותו, אם הוא יעבור אותו, יהיה לנו שם, יש לנו שם וקום מחיר יחסית גדול, והוא ירוץ מהר לדעתי, אבל כרגע יש עליו לחץ, אתריום ב-1879, הדלק 86.62, תתחילו לסרטט קווים על הדלק. טיפ, אני, אתם יודעים, בחמישי בבוקר יש לנו לייב פתיחת מסחר, אולי אפילו להתחיל לפני הזמן, מציע לכם להעביר את הפעמון להכל, נדבר שם על כל הדברים האלה. Natural Gas, גז טבעי כבר 9.3, האם הוא בדרכו ל-10 כמו שאני חושב או לא, אנחנו נראה בימים הקרובים או בשבועות הקרובים, וכמובן, האג"ח ל-10 שנים די מתייצב על 2.8, ואם אני רוצה לסכם את המסחר של ה-10, האמת יותר פשוט להראות את זה ככה, בוא נעלה את זה בגוגל פייננס, נסתכל על ה... לא מעניין אותי יורופ, מעניין אותי ה-S&P, אז בסך הכל היה מסחר מאוד תנודתי, התחלנו, ירדנו, בעצם היינו אדומים, יצאנו לאזור השעה 2:15, נהיינו... היינו ירוקים כל הדרך, ואז ב-2:15 קרתה התופעה שדיברנו עליה בימים הקרובים, בסרטון של אתמול, הגענו בדיוק לקו הצהוב, אם אתם זוכרים את הסרטון של אתמול, נדבר עליו עוד מעט, ונחלשנו באופן לא מפתיע, כל זה קרה, ואם אנחנו מסתכלים על מפת החום, ככה היא נראית. אמזון ממשיכה לעלות, לעלות, לעלות. שימו לב, וולמרט שהניע את הדאו ג'ונס, מדד הדאו ג'ונס, בזכות דיווח תוצאות טוב, נדבר עליה עוד שנייה. גם הום דיפו עלתה ב-4%, התחילה בכלל שלילית היום הזה. בכלל כל גזרת הריטל מקבלת דחיפה, בזכות העובדה שכנראה המצב לא כזה חמור כמו שכולם חשבו. טסלה נותנת לכולם כמעט 1% הנחה.
תבחרו לקחת או לא. אקסון מובייל, נחלש כל סקטור האנרגיה כרגע אדום, האם זה הזדמנות או לא? תזכרו, אם אמרתי דלק, יכול מאוד להיות שזה הזדמנות. וכמובן, אפל וכל האחרות לא באמת עשו הרבה, ולכן גם הבורסה הייתה מגמגמת מגמגמת לכאן ולכאן. Bed Bath & Beyond, בוא נתחיל איתה את המהדורה, כי בסוף אי אפשר לסכם את היום הזה בלי להמשיך לדבר על המניה הזאת שכבר שלושה ימים מנצחת את כולם. Bed Bath & Beyond בשורט סקוויז של החיים, גם הסקוויז, שורט סקוויז, כל הסקוויזים האפשריים, ובעצם תעזבו את הדאונגרייד, את מי זה מעניין, היא הרי לא נסחרת לא על פונדמנטלס ולא על טכני, היא נסחרת על אקסייטמנט וטירוף. מי שלא יודע, מניית Bed Bath & Beyond, הטיקר שלה זה בי, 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 וואי, עוד שנייה נעלה, זה רשת שמוכרת ממגבות דרך סדינים, סמיכות וכל דבר אחר. ככה נראה הנר היומי שלה. שתבינו, זה תנועת מחיר לאורך היום. הנמוך היה 15, הגבוה היה 28.42. הרבה מכירים, ככה נראה שורט סקוויז. וכן, כן, זה נושק לאותו C שהיה לה ב-29 למרץ 2022, 28.66, ואפילו יש לאן לעלות, כי הייתה פעם ב-30.02, ומשם אפשר לתחת לחורה וכולי. אז כן, שימו לב לטירוף הזה, וכל מי שהשתתף בטירוף הזה מה-28 ליולי, קנה ב-4, הספיק למכור ב-28, הרבה שקיות של לואי ויטון אפשר לקנות בזה, אבל מסחר או השקעות, זה לא, זה קזינו ושורט סקוויזים. מכובדים ככל שיהיו, בואו נמשיך. הום דיפו דיווחו תוצאות אתמול, והם מספרים שהקווטרלי פרופיט שלהם, הרווחיות זה 5.05 למניה, פחות טוב ממה שציפו האמת, אבל הם בסך הכל אומרים, אנחנו רואים את הדברים מתקדמים כמו שהם, ולכן השוק הגיב לזה בצורה חיובית. וולמרט לעומת זאת, מציגה תוצאות הרבה יותר טובות ממה שציפו ממנה, ומחזקת את התחזית שלה להמשך השנה. המניה כמובן דחפה את כל הדאו ג'ונס, היא מרכיב בדאו ג'ונס יש 30 מניות, מי שלא זוכר ככה זה נראה מדד הדאו ג'ונס, מדד אקסקלוסיבי של 30 חברות, אז וולמרט שעולה ב-5% ויש לה משקל לא קטן, דוחפת אותו קדימה ולמעלה. איפה הייתי? הייתי פה. והאחרונה שהייתה פה מעניינת לדבר איתה עליה, כי יש הרבה אנשים פה שעוקבים אחר העסקאות של וורן באפט, אז אלי פייננשלס, A-L-L-Y, עלתה ב-5.5%, אחרי שבעצם וורן באפט הציג שהוא הגדיל עוד יותר את ההחזקות שלו בחברה, וגם NU, New Holdings, כנל מאותם סיבות. למה פתאום אנחנו מגלים את כל הדברים האלה? ויש סיכוי שאני אעלה סרטון מחר אולי, שנייה לפני הלייב פתיחה, על בעיניי, תרמית נקרא לזה, לא דווקא לא קשורה לוורן באפט, קשור למשקיע גדול מאוד אחר, לא יודע, נדבר על זה עוד מעט. ביידן בשעה טובה, אתמול אחר הצהריים, אתמול שלכם, שלי זה ממש לפני שעה, חתם על אותה חקיקה שנקראת Inflation Reduction Act. עכשיו, בין השם של האירוע הזה, לבין מה שהוא יעשה בפועל, לא בדיוק. אין בחקיקה הזו שום inflation reduction. לא יהיה בזה רידקציה של האינפלציה. מינוי אחד לא יהיה בזה הורדת האינפלציה. זה בסוף חקיקת אנרגיה ירוקה. חיכינו לה, ציפינו לה, קיבלנו אותה, אבל היו צריכים להרוז אותה, היו צריכים לשווק אותה בצורה המתאימה. אבל לכן קראו לו inflation reduction act. בפועל אין פה שום inflation, שום reduction ושום act. מה שכן יש, שמעכשיו חברות שלא שילמו מס, יתחילו לשלם מס. אמזון ואחרות שרשמו כל מיני IP'ים במדינות אחרות ולכן שיחקו בכל מיני מקלטי מס. המקלט נסגר על שני הסוגרים. יש עדיין מקלטים כאלה? לא משנה. אז מקלט סגור, יתחילו לשלם מס. זה כאילו ה-inflation reduction. בסדר. במקביל, דרך החקיקה הזו, ביידן הולך להגדיל את כמות העובדים במס הכנסה, כי אתם יודעים, יש שני דברים בטוחים בחיים. מס ומוות. זה, אז הוא מגדיל את כמות הזה. מה אני אגיד לכם? זה המצב. הום ביירס, הקונים, קוני הבתים, לא מעניין אותם. בארצות הברית, כשמעלים להם ריבית, לא קונים. לא חייבים. הם מבינים שיש חלופה. חלופה אולי יותר יקרה, אולי הסחירות עלתה, אולי הכל, אבל לא קונים. אין מה לעשות. הם מבינים שלשלם פי שתיים מערך הנכס, זה פשוט לא הגיוני.
אז הם עושים שביתה, לא קונים. מה זה לא קונים? רגע, איפה את ליזן? אני אראה לכם עוד מעט איזה נתור, איזה גרף מעניין, אבל שימו לב, nationwide, בכל ארצות הברית, 63,000 עסקאות, 63,000 עסקאות של בתים. עצרו. עצרו. אמרו, לא מעניין אותנו. כרגע כמות העסקאות שנכנסו under contract לחוזה וכמות העסקאות שבוטלו, אותו דבר, זהה. פשוט מטורף. כן, המשקיעים, הקונים פה לא משחקים, לא מעניין אותם כלום. עשיתם לנו בלגן? לא קונים. שימו לב את ה-cancellation rate, שימו לב את הביטולים, מ-15 עלה ל-17.6%. כמעט 20% מהעסקאות שהיו אמורות לקרות, בוטלו, אמרו אין כסף. עכשיו תראו, זה שילוב כמובן. גם שילוב של הבנקים שלא נותנים משכנתאות, גם שילוב של משכנתאות שהפכו להיות הרבה יותר יקרות, גם שילוב, כל משתלב ביחד. מעניין מאוד. תראו, אחד הדברים, אחד הסקטורים שהאמת כמעט ולא השתפר בשבילנו כצרכנים, הוא סקטור התעופה. לטוס במטוס, יכול לטוס לפני 20 שנה. לטוס מתל אביב לניו יורק, לפני 20 שנה, הזמן טיסה היה בדיוק אותו דבר כמו זה. אז אולי המטוס היה קצת יותר רועש, אולי הוא צריך יותר דלק, אבל בסוף, הכרטיס עלה אותו דבר אם לא יותר. המושב היה עם המסטיק דבוק מתחת, בדיוק אותו דבר. ואת זה רוצים לשנות. יונייטד, אמריקן איירליינס ואחרות חותמות על כל מיני חוזים עם חברה שנקראת בום, חברה שבעצם מייצרת את הדור הבא של הקונקורד. מטוס סופרסוניק, מהירות אלכוהולית, שמסוגל להביא ממיאמי ללונדון בחצי מהזמן, בצריכה דלק נמוכה יותר וכו'. אז אם זה העתיד של התעופה או לא, לכו תדעו אם זה יוזיל להם את העלויות ויקצר ובעצם יאפשר לטיסה להיות הרבה הרבה יותר מהירה. אין ספק שזה יפתור הרבה מאוד בעיות. מעניין, מעניין מאוד. כרגע צריך לומר שהזמן המתנה בשדה תעופה, ועד שממריאים, לוקח, אם הטיסה הזאת תהיה קצרה, לוקח כמעט אותו זמן. שימו לב גם לזה. טוב, הרגשתם שהשנה הייתה מבאסת עד כה? שימו לב לדבר הבא. אם הייתם משקיעים באנרגיה, year to date, מתחילת השנה, הייתם על 38% תשואה. אגב, הסקטור הבא שנכנס, זה כבר utilities, זה שירותים. מה זה שירותים? צנרת, מגדלים, utilities, שירותים. גם הם כבר 8% מתחילת השנה, תאמינו או לא. יותר מזה, consumer staples, זה הדברים הבסיסיים, ניירות טואלט, משחות שיניים, דברים כאלה, ג'ילט, הסכיני גילוח. גם הם כבר. מינוס 0.04, זה הקווים הכחולים, הברים הכחולים. מינוס 0.4. זאת אומרת שיותר ויותר סקטורים מתחילים להיכנס. הבא בתור ייכנס הלפקר, מישהו דיבר עליו אתמול, בסרטון. אם לא ראיתם, אתם מוזמנים לסרטון של אתמול, שימו לב, מאוד מעניין, גם אינדסטריאלס, פייננשלס כבר מתקרבים, והמניפה מתחילה לזוז, האם יכול להיות ש-2022 תסתיים בסוף חיובית? או על האפס? לא יודע. בואו נחזור לסרטון של אתמול, בואו נחזור למה שאתם יודעים על לפני הסרטון של אתמול, בואו נעשה כזה דבר, בואו נסגור רגע את ליזן סונדרס, בואו נעלה את ארנינגס, ריפורט, כדי שנדבר על קשמר, ארנינגס ריפורט, נדבר על מי הולך לדווח בעצם כשאתם רואים את הסרטון הזה כמה שעות אחרי. אז ככה, חברות הבאות עומדות לדווח ביום רביעי, מיד בפתיחת מסחר. טרגט, זים, לואוז, אנלוג דיווייסס, קריספי קרים עם הדונאץ, יאללה, אם הייתי עכשיו ליד הבית הייתי מביא לנו דונאץ. TJX, PFG, MCG, קרסקולב ווואן, עזבו, נו, מה מעניין אותנו? מעניין אותנו צים, טארגט, לואוז. All bets are on. מה אתם אומרים יקרה עם צים? וואלה, לא ראיתי את הגרף שלה הרבה זמן. בואו יחד, נסתכל על הגרף של צים. מה יש לנו להפסיד? הרי אנחנו לא יכולים בלי צים. צים, צים, צים. יש לדוג'י ברמה היומית, אחרי ירידה. מי יודע, אולי אפילו תעלה לכיוון הגאפ. מה אתם אומרים? גאפ או נפילה? לא יודע, אנחנו נראה. כרגע שימו לב, היא על קו מגמה מאוד ברור. בואו ניקח ונמתח פה את הקו. אופ, תראו, היא מקפצת על קו המגמה, ועכשיו מאוד קרובה לקו המגמה. אם תשבור אותו כלפי מטה, לא נעים בכלל. אם תנוע בהתאם לתעלה, יש לה סיכוי אפילו להגיע ל... בואו נאמר 54. אז 8-10%, אולי קצת פחות. בוא נאמר, כן, 54-25. בואו נראה, מעניין, צים, על הבוקר, אני לא אשדר, כי רק ביום חמישי יהיה לנו לייב, תתכוננו, הוא יהיה לייב ארוך יותר. תביאו את הפעמון להכל. צים, אנחנו נשמע, נדבר כמובן בקהילה, אנחנו מעודכנים בחדשות הבוקר, כל הדברים, אתם מוזמנים להצטרף. טוב, זה היה אתמול. זוכרים? שנתיים האחרונות, צים, תקועים. מי שלא זוכר, בבקשה מכם. תקשו לסרטון פה, בדקה ה... בוא נעשה, אפילו חילקתי את הסליידר, הנה, אפילו חילקתי.
S&P הוא מה לשים לב אליו. הנה, שימו לב, הופ, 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 אמנם אני צהוב וכתום, זה חלק מהשיזוף שקיבלתי. 4,310, אחרי זה זזתי את זה, 4,320, לא זוכר כמה. אוקיי. שימו לב, מה בעצם עשיתי? אני אזכיר לכולם, שיאים יורדים מתחילת השנה, ממוצע 200, בוא נשנה זה ממוצע 150 לדעתי, רגע, ממוצע 200, ושימו לב כמה המסחר השתנה, לא יעזור בית דין. המסחר, חברים יקרים, ב-2022 מתנהל על ידי מחשבים, ניתוחים טכניים. זה לא משנה אם אני אוהב את זה או לא אוהב. It is what it is, יותר מדויק תגידו. היה יכול להיות יותר מדויק מזה באמת? בואו נעשה זום אין. שימו לב, ממוצע 200. שימו לב, קו מגמה, מה פספסנו פה? ב-4326 למול 4322 ששמתי את המספר למול הקו שהיה ב-43, אתם מבינים שזה הכל מנוהל על ידי מחשבים? ברור לנו לגמרי שהכל פה נעצר. אז כן, ה-S&P, שפה אני מראה את ה-SPX, SPX זה בעצם האינדקס עצמו, נגע בממוצע 200, נגע בקו המגמה, שיכול מאוד להיות שפשוט לא ציירתי אותו מדויק, ובום, נחלש כלפי מטה. ועכשיו השאלה הגדולה, האם זה אומר שאנחנו פורצים, כי בסך הכל היינו ריצה נפלאה, או שם אנחנו מתקנים כלפי מטה? אז בואו נבחן את זה בכל מיני כלים. בואו נתחיל בכלי הבסיסי שכולנו מבינים. מה אחוז המניות ב-S&P 500 שנמצא? מעל ממוצע 50. מכירים ממוצע 50? יופי. כמה מניות נמצאות מעל ממוצע 50? שימו לב, שברנו את ה-C. 91% מהמניות ב-S&P 500 נמצאות מעל ממוצע 50. מעולה, מדהים. אבל תראו, בגלל שהיינו במגמה יורדת, קרתה תופעה מוזרה. ממוצע 50 נמצא במיקום יותר קרוב מממוצע 200. איך אני יודע את זה? כי שימו לב, יש לנו רק 47% מהמניות שנמצאות מעל ממוצע 200. איך זה יכול להיות, אתם שואלים? בגלל שהיה לנו ירידה כל כך גדולה, אבל תיקון, ממוצע 50 כבר התחיל להתעגל כלפי מעלה, בואו נראה את זה ב-S&P, לעומת ממוצע 200, שימו לב ממוצע, אני פה ממוצע 50, בואו נוסיף ממוצע 50, moving average updated, ונשנה אותו ל-50, אני אעשה לכם את זה בלייב, אל תדאגו. 50, וזה ממוצע בצבע ירוק, תמיד אותו צבע, ככה לא מתבלבלים. הנה, שימו לב, ממוצע 50, שבדרך כלל אמור להיות מעל ממוצע 200, אוקיי? שימו לב, כמה מניות? יאללה, הוא נמצא מתחת לממוצע 200. למה? בגלל שהירידה הוא הגיב יותר מהר, אתם זוכרים, הצטלבות של ממוצעים, זה נקרא צלב זהב או צלב המוות. ועכשיו הוא מתחיל ממוצע 50 להתעגל כלפי מעלה, סימן חיובי, סימן ששינינו כיוון. עכשיו נשאל את השאלה בעצם, האם ה-S&P ירד חזרה לבדוק תמיכה בממוצע 50? תזכרו, מה זה ה-S&P? זה מרכיב המניות והמחשבים ששולטים בקניות ומחירות. וכן, אני יודע, זה נשמע מוזר, כי בסוף מאחורי זה יש חברות. אתם צודקים, אבל המסחר מתנהל על ידי מחשבים. אז בואו ניקח את חברנו פיבונאצ'י. הסיבה שאני לוקח אותו, כי הוא בעצם מאפשר לנו למדוד את הירידה בצורה מתמטית. שימו לב, איפה נעצרנו? נעצרנו פחות או יותר סביב, יכול להיות שלא מתחתי אותו נכון, אז אל תתפסו אותי בדיוק במספר, סביב ה-61.8% תיקון. אוקיי? זאת אומרת, שבעצם מה עשינו? מכל הירידה הזו חזרנו, כבר עלינו די הרבה. ועכשיו השאלה לאן נרד או כמה נרד, כי בזמן הזה שאנחנו נרד, הממוצע 50 ימשיך לעלות. האם נלחם שוב על אזור ה-4,088 או אזור ה-4,000 מספר עגול? אם כן, זה אומר שיש לנו לפנינו ירידה פוטנציאלית של אזור ה-4,000, בוא נוריד אותנו לאזור ה-4,000, סביב השישה, הנה בום, כמעט 7%, בוא נוריד את זה שלא יהיה לנו מנגן, סביב ה-7% ירידה צפויה. זה אם זה יקרה? יכול מאוד להיות שהלחץ, הפומו של הכסף הגדול לא ייגמר וימשיכו לדחוף כלפי מעלה. הכל יכול להיות, אבל אנחנו נהיה מוכנים. הערכה שאני מכין את עצמי לתיקון. עכשיו, כמה עמוק יהיה התיקון? האם כבר ב-4166 תקום מלחמה, או 4170 תקום מלחמה? חד משמעית, כן. כבר באמצע הדרך באזור 4170 תקום מלחמה, שזה רק 3% מאיפה שאנחנו נמצאים עכשיו. למה תקום מלחמה? כי יש לנו שם תמיכה, יש לנו שם התנגדות, יש לנו הרבה מאבקי מחיר. אבל צריך לשים לב לזה.
למה צריך לשים לב לזה? כי מה לעשות? אין ברירה. זה הדברים שבסוף המחשבים סוחרים על פיהם. ונסיים עם דבר אחד, הודעה שקיבלתי הבוקר, כי יש לי את מניות טסלה בכל מיני פלטפורמות שונות, ואני יודע שחלק... אז רגע, שנייה, קפצתי טסלה. אז רק נסגור את העניין. יש לנו עכשיו ימים קריטיים, המלחמה בשיאה. השברים ידחפו למעלה, פורצים ורצים ל-all time high. לא יפרצו למעלה, אנחנו נרד חזרה, בין אם ל-4,170, או כל הדרך לאזור ה-4,000, ומשם אנחנו נצטרך לראות האם באמת לקחנו אחורה כדי לקחת אוויר, להתארגן מחדש ולפרוץ, או שמה אנחנו יורדים לבדוק את התחתיות. טסלה, ספליט, עולות הרבה שאלות כי התאריך הגיע, התאריך המדובר, אז ככה. אני מקריא לכם את ההודעה, נורא מסודר. ב-25 לאוגוסט, טסלה הולכת לעשות ספליט 3-1. איך זה ישפיע? בעצם, אם אתם מחזיקים מניות טסלה ב-24 לאוגוסט, ב-8 בערב שעון ארצות הברית, תוסיפו 7 שעות שעון ישראל, שזה 13, זה אומר 1 בלילה שעון ישראל של ה-25 בישראל, 25 לאוגוסט, זה מה שיקרה. בפתיחת המסחר ובפרי-מרקט, 7 בבוקר, תוסיפו 7 שעות, 2 בצהריים, של אוגוסט 25, יהיו לכם פי 3 מניות. זאת אומרת, אם הייתה לכם מניה אחת, יהיו לכם 3, אם היה לכם 3, יהיה לכם 9, אם היה לכם 10, יהיה לכם 30. הבנתם את הקטע. לא ישתנה שום דבר, כמובן, ברמת השווי חברה. כל מה שיקרה זה המחיר הממוצע שלכם יחתך ב-3. כנ"ל אם אתם עושים שורט, אם אתם עושים לונג, אם יש לכם אופציות, אם יש לכם שמופציות, אם יש לכם כל דבר אחר, הכל יתאים את עצמו. זה יקרה אוטומטית. זה לא שאתם צריכים לעשות משהו, אתם לא צריכים להתקשר, אתם לא צריכים לשלוח פקס, לא צריכים לקנות תקליט וגם לא לחבוט את הנער עם האצבע. הכל יקרה באופן אוטומטי. והם נותנים פה הסברים, מה יקרה, 900 יפחו שלנו? ובקיצור, זה ייתן להרבה מאוד אנשים את ההזדמנות לקנות את טסלה ב-$300, חלומם הרטוב של השורטיסטים. אז מה יש לי להגיד לכם? אנחנו נתראה מחר, כשאתם אומרים את הסרטון הזה מחר. לא בטוח שיהיה סרטון בוקר, בטוח, לא בטוח, קודם שאני אנחת, אבל אם אני אנחת והכל יהיה בסדר, 5 בבוקר שלי, אחר הצהריים שלכם, יהיה לנו לייב פתיחת מסחר, תתכוננו, יש מלא סיפורים, אני יודע שהתגעגעתם ללייב, אם יהיה לנו לייב פתיחה, לייב סיום, יהיה לנו בלגן שלם, בקיצור, עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא, על העדכון הבא, פרגנו בלייק, שתפו, תעבירו, וסקיות לואי ויטון, אתם יודעים, כי אם עושים את הקורס שלי בחינם ביוטיוב, מה זה, תופרים, חבל על הזמן. יאללה, ביי.